עכשיו ב-103 FM ובוואלה. בחירות אישיות. משדר הבחירות היומי של וואלה ו-103 FM עם בן כספית. לא, לא, לא תאמינו מי יושב פה. אני אגב קשור לכיסא. הייתה הגרלה. מי יראיין את בן גביר? כולם ברחו, נשארתי אני. אז אכלנו אותה. בוקר טוב לכם ברצינות, תודה שהצטרפתם אלינו גם הבוקר לבחירות אישיות, משדר הבחירות היומי. מועבר אליכם שידור ישיר בוואלה ובדיגיטל של 103. אנחנו נוהגים להגיד, אנחנו מביאים לכם את האנשים הכי מעניינים בקמפיין ובבחירות, אז היום אנחנו גם מקיימים את זה. האיש השנוי בהרבה מאוד מחלוקת, האיש והאגדה, הציונות הדתית, איתמר, עורך הדין איתמר בן גביר, שלום. שלום, שלום, בן כספית. תגיד, אתה בסדר? אני מצוין, ברוך השם. אהבתי גם את השנוי במחלוקת. היית יושב כאן עם אחמד טיבי, הוא מתמודד. היית יושב כאן עם איבא יזבק, היא מתמודדת. כבר התחלת, נכנסת לאולפן במאה כמה, שמעת, רגע. למה לא, מה? אתה לא שנוי במחלוקת? אצל השמאלנים אני שנוי במחלוקת. אין שמאלנים, נגמר הסיפור. אצל השמאלנים אני שנוי במחלוקת. גדעון סער שמאלני? כי הם יודעים שאני... גדעון סער שמאלני? כי הם יודעים שאני אשמת. גדעון סער שמאלני? גדעון סער מתיישר לפי האג'נדה של מערכת המשפט. גדעון סער... אבל הוא לא שמאלני. לא, הוא לא... יועז הנדל, צבי האוזר, אפילו לדעתי אביגדור ליברמן. כן, הם ימין פקה פקה. ימין שמתאבד. לא, נתניהו לא פקה פקה. אני הצבעתי לנתניהו, אני מצביע להתאמר. טוב, יש לנו כל כך הרבה, תגיד. אז כהנה צדק. הרב כהנה, קודם כל תדע לך, היה לוחם למען מדינת ישראל. עשו לו עוול, עשו לו רצח אופי, עזוב, עזוב. אני לא חותם היום על כל דעה שלו, ואני החופים הנפרדים, אני לא שם. אבל בוא נגיד, הבן אדם השקיע את כל כולו למען שחרור יהודי ברית המועצות, למען מאבק בלתי פוסק בטרור. ערבים אחרו. רצחו אותו, רצחו לי, את בנו, רצחו את קלותו. אגב, סיקרתי את משפט הרצח בניו יורק, אל סעיד נוסר, כן, אני לא אשכח כן, את השם, כן, שזוכה. כן, שזוכה. אבל אחר כך חטף... אתה פוצץ את התאומים. הלך, היה בחבורה, לא בפעם השנייה, אלא בפעם הראשונה. בפעם הראשונה של השייח העיוור. השייח העיוור, עומר עבדל, עומר עבדל רחמן. אני פשוט, זה השנים שלי בניו יורק, אבל תשמע, הרב כהן הזה, תנו לי את הכוח ואני אטפל בהם. זה ערבים החוצה, זה רשימה ארוכה של אחד החוקים, עכשיו הזכרת עם החופים הנפרדים, אבל מיכאל איתן השווה את החוקים שכהנה הציע לחוקי נירנברג. לא, לא, זה השוואה אומללה, אבל אני לא שם. למה אומללה? קראתי את זה, זה דומה מאוד. אני לא שם, אני לא בערבים החוצה, אתה מתעסק באיתמר בן גביר, כן? אני, בוא נגיד את האמת, ואתה רעיינים אותי, ואתה יודע מה, אני בציבוריות ישראלית גם המון שנים. לא שמעת ממני ערבים החוצה, לא שמעת ממני להכליל את כל הערבים. כן שמעת ממני שמי שפועל נגדנו, מי שזורק עלינו בקבוקי תעבירה, מי שזורק עלינו אבנים, מי שרוצה להיכנס, אגב, לא רק בי, גם בך, אני לא רוצה אותו כאן. אבל אנחנו נלחמים בטרור כולנו ביחד. אני אגב בעד עונש מוות למחבלים. בטח אנחנו נלחמים בטרור. ואני בעד שלא תהיה קייטנה לסירי חמאס בכלא. אבל מכאן ולהחתים את כל הערבים. לא, לא, אני לא מחתים את כל הערבים. אז השתנית. אבל אנחנו לא... איתמר בן גביר עכשיו... אתה יודע מה? בוא נשמע ילד בן 19, אני מדבר על הסמל, כי זה בטח תיאר את עצמך שאני אשמיע לך את זה. בהחלט. הנה. זה הסמל, okay. ואנשים הצליחו להוציא את הסמל הזה מהמכונית. כמו שאנחנו הגענו לסמל הזה, אנחנו יכולים להגיע לרבין. אתה בן 19 פה, נכון? כן. ורבין כן. אחר כך נרצח, הגעתם. כן, רק צריך לזכור משהו אחד, שזה כמובן בתקשורת השמאלנית ערכו, שואלים אותי, ומה תעשה אם תגיע לרבין? אז אני אומר, אני אצעק עליו. אבל את זה הורידו בעריכה, נו, מה לעשות? כי יצא שבסוף זה שהגיע לרבין לא כל כך הצליח ליצוק, היה לו במקום זה אקדח. נו, ומה, הוא יצא? הוא יצא מתנועת כך, הוא יצא מקרבנו. יגאל עמיר, אגב, זה תוצר, אם אתה שואל אותי, של השתקה של השמאל, של מדיניות של אתם פרופלורים. אני חושב שהמעשה רצח הוא מתואב, שלא תהיה בוא נתחיל, שלא תהיה יבנה. מי רצח את רבין? יגאל עמיר. אין איזה קונספירציה שלו. לא, לא, אני לא בקטע של קונספירציות. בוא נה, אתה התבייתת. אי פעם הייתי על קונספירציות. זה איתמר בן גביר צעצוע. זה השתכנז, זה... פעם הבאה אתה תגיד דברים שרואים מכאן לא רואים משם, ותחזיר את חברון. הכל אני מוכן. אמרת לי, השתכנז, אשתי עם הקובה שמכינה לי, אוי ואבוי לך. מה אתה עושה לי? תגיד, אבל בסוף, עכשיו, בוא רגע לא נתווכח על תורתו של הרב כהנה. בסוף אבל
נציגו. אני רואה סרטונים שלך כל שנה, אירוע גדול, שהכותרת שלו זה כהן הצדק. ואתה מעלה טירן פולק לבמה שאומר, חבל שאנחנו לא ארגון טרור, ואתה הולך להיות חבר עוד כנסת. עוד פעם הדמגוגיה הזאת, עורכת אותי. טירן אבל פולק. אבל אני רואה את זה לא, בעיניי. לא, בוא נדבר על טירן פולק. כשהעליתי אותו לבמה, שוב, קטע מול לי לא היום, לא מאתמול. אתה יודע, תמיד מביאים לי קטעים של גן שושנה, גן שולה. אבל עזוב את זה שנייה. טירן פולק זה מישהו שהאחיות שלו... גן גאולה, אמיר. שתי האחיות שלו... לא יכולתי להתאפל. לא הייתי שם. שתי האחיות שלו נרצחו. שתי אחיות שלא נצחו, עולה בן אדם בסערת נפשות, בסערת רגשות, אומר דברים, אני לא חותם עליהם, אבל יופי, זה שאיתמר בן גביר העילה אותו לבמה, זה כבר אומר, זה שאיתמר בן גביר עומד ליד שלט, זה כבר אומר, עומדת לכם כאן מעומדת, מספר 7 של מפלגת העבודה, אומרת, אתה אדם אגון, אתה אדם אגון, אני יודע את זה, אומרת, צריך להשמיד את זיכרון יעקב, ואחרי זה אומרת, לא להרוג, אלא לגרש את התושבים שם. עומדת היבה יזבק, לא לפני 20 שנה, לא לפני 15 שנה, היום, וחושבת שמי שרצח יהודים הוא לוחם חופש, לוחם חירות. תקשיב. אז אני לא מבין את הצביעות הזאת. אני לא לגיטימי כביכול, ולעומת זאת, כל אלה, איתם יאיר לפיד יקים לך, ממשלה, ובנט יקים אני ממשלה. אם הייתי חבר מפלגת העבודה, לא הייתי מצביע עבור היבה יזבק. לעומת זאת, אם אתה מאושר לכנסת, היא מאושרת לכנסת... זה לא אותו אני דבר. אני אגיד לך מה העניין. זה לא אותו דבר. היא שונאת אותנו ואני אוהב אותנו. קודם כל, היא שייכת לעם אחר. אני הרבה יותר מוטרד מתופעת, אני אומר לך את זה דוגרי, מתופעת איתמר בן גביר, מאשר מתופעתי ב... שמה, מה מטריד אותך? רגע, אני אסביר. אבתיסאם מראענה, כי אתה העם שלי. מה מטריד אותך? אני אומר. תגיד לי מה. לא, אני מסביר. מה אני עושה שמטריד אותך? רגע, דבר. אתה שאלת למה היא כן ואני לא. אותי מטרידים, האחים שלי שולחים לשם, זה עם אחר. בוא נפתח את הדעות. היא עם אחר. בן, בוא, אני מבקש ממך. לא, אז אנחנו שזה אנחנו פה. מה מהדעות שלי מטריד אותך? שאני אומר שמי שזורק בקבוק תבערה, צריך לראות בו כי הוא מסכן חיילים. כי אני אומר שמי שלוקח פרוטקשן בדרום, שמי שאתה יודע, אני מסתובב בדרום, אני צרוד עכשיו, כי אני כל היום בדרום. אני חורש... לא, אני חורש את השטח בדרום. ובא אליי בעל שמטרידים מינית את אשתו, הוא בא להגן עליה ומרביצים לו, ואחרי זה משחררים אותם בבית משפט. דברים נוראיים, מדינה בתוך מדינה, מערב פרוע. מה מפריע בדעות שלי שאני אומר, אני לא מכליל את כל הבדואים, אני לא מכליל את כל הערבים, אבל להיות... מי שנגדי, אני רוצה להיכנס בו. להיות... מי שנגד החיילים שלי, אני רוצה ימני, להיכנס בו. להיות ימני זה לגיטימי לגמרי, ויש לי הרבה אלמנטים, כולל נושא המשילות בדרום, אני מדבר על זה כל יום, אני לא רחוק מאוד ממה שאמרת פה. הבעיה היא שאצלכם, כל זה נגוע גם ב, אתה יודע, ניחוח של גזענות, של החתמת ציבורים, ולא, מה זה להיכנס בו? אם מישהו זורק עליך בקבוק תבערה, בזמן זריקת הבקבוק תבערה, אתה יכול לראות בו. ואתה יודע שהחיילים שלנו אבל מפחדים? אבל אחר כך... אתה יודע שהחיילים שלנו מפחדים? אתה יודע שאני במסגרת, יש לי למה פרויקט... למה חיילים מפחדים? בגלל אלאור עזרי אתה מפחדים. אני הולך... שמע סיפור. אני בשבת, עברתי קובה, אני כל שבת, אני מעביר אוכל חיילים בעמדות לידינו, מפנק אותם. ואז הם ספרים לי... בחברון, כן? כן. ואז ספרים לי החיית חייב לבוא לביקור. ואז ספרים לי החיילים. שהתחלנו לדבר על הלוחם באגוז ועל כל מיני, על האירוע שזרקו בקבוק תבערה על חייל והוא פחד לראות. אומרים לי, שמע איתמר, אלאור עזריה עובר לנו כל הזמן בראש. סירסו את הצבא שלנו, סירסו את החיילים שלנו. זה לא נכון. טוב. קודם כל, תשמע, ראש הממשלה נתניהו כבר 12 שנה רצוף. הימין בשלטון ב-40 שנה האחרונות כמעט כל הזמן. אני יודע בדיוק, אני מסתובב, אתה לא שירת בצבא, ואגב, שמת לב שהתנצלת? היית אגון וסיפרת. עד לא גייסו אותך. בדיוק. אתה לא השתמטת? בדיוק, אני רציתי. שבתתי רעב. אמא שלי זכרונה לברכה שהייתה קצינה, והייתה באצ"ל בגיל 14, הבריחה כרוזים ונעצרה על ידי הבריטים. עד יום מותה האחרון. ואחר כך הבן שלה הבריח כרוזים. עד יום מותה, זה נכון, כרוזים אני כן, הדבקתי. עד יום מותה האחרון. היא שלחה מכתבים. מה זה? היא בכתה, שלחה מכתבים לאהוד ברק, הוא היה רמטכ"ל. תקשיב, יש לי בשבילך מכתבים. אתה מוכן לעסקת חבילה שאני שכנע את הצבא לגייס אותך עכשיו במקום שתבוא לכנסת? תתגייס, אתה יודע מה? אתה יודע מה זה? אתה יודע מה? אני מוכן, אבל בתור אלוף פיקוד. אלוף פיקוד דרום. עד כאן. תשמע, ב-2008 היית עוזר לדעתי, לא יודע בעצם מה היית ב-2008, היית אמור לבוא לערוץ הכנסת, במשכן הכנסת להתראיין על משהו, וזבולון אורלב לא הסכים שתיכנס. נכון, נכון. כי הוא אמר, הוא הרגיש נגחה תלונה שתקפת אותו בחדר מדרגות, ועוד לא הבאת חרטה. לא משנה שזה הפוך, אבל בסדר. והנה בוקרה. היום, אתה הולך להיות כנראה חבר כנסת, זבולון אורלב, אני לא יודע איפה, אגב, הוא טיווח בכל הסיפור, נכון? הוא ניסה, כן. אז לכן אני אומר, כהנה בסוף ניצח. מה אכפת לך להגיד את תראה, זה? תראה, איך אתה בורח מהמילה כהנה? לא, אני לא בורח מהמילה כהנה, הרב כהנה. אני אומר לך עוד פעם, הרב כהנה מבחינתי,
ואני גדלתי, כשחזרתי בתשובה, למדתי את הספרים שלו. אבל לא פגשת אותו, נכון? לא פגשתי אותו אף פעם. אבל מה שקראתי, זה אדם ציוני שנלחם למען החיילים, נלחם למען העם הזה. אבל אתם כל הזמן נסים להכניס לי את הרב כהנא. אני ראיתי נאומים שלו. אתה, בסדר, זה היה מיצג שנאה מטורף. אז זה בדיוק העניין. אתם נסים להכניס לי את האמירות הכוללניות לגד הערבים. למה אתם לא מבינים? למה אתם לא מבינים באמת? שאני לא שם. אני חושב שצריך עונש מוות למחבלים. אני חושב שאם יש תופעות של הסתה, עוד פעם תבין, זה לא הסתה רק נגדי, אלא גם נגדך. הפתרון המדיני שלך הוא מה? מדינת כל אזרחיה? לא, מדינה אחת אבל. זה מדינה יהודית, ולדאוג להגירה, לעודד הגירה של גורמים שהם לא נאמנים למדינת ישראל. עידוד הגירה זה תחילתו של טרנספר, אתה יודע את זה טוב. אתה יודע שטרנספר לגורמים שהם לא נאמנים? לגורמים שהם רוצים להשמיד אותך ואותי? ניגוד לחוק הבינלאומי. ניגוד לחוק הבינלאומי. אתה יכול להוכיח עכשיו ששניים וחצי מיליון ערבים הם לא נאמנים? אני אמרתי שניים וחצי מיליון ערבים? אז זה טרנספר מה שלא. אני אמרתי שניים וחצי מיליון ערבים? גם רבי נגלה את פעילי החמאס. שים לב לדוסיח בינינו. אתה מדבר איתי על כולם, ואני כבר אומר לך בפעם העשירית לא כולם. אבל תגיד לי אתה. כמה מהם? תגיד לי אתה, אני שואל אותך. כמה מתוך, לא כולם, כמה? מישהו שעומד לו בנגב. והוא חבר בתנועה קיצונית, וחושב שצריך להשמיד לתנועה אסלאמית, וחושב הלו, שצריך... אתה חתמת הסכם הזה עודפים עם נתניהו שכמעט הכניס אותם, מנסור אבס אומר שהוא ייכנס, אין לו בעיה להיכנס לנתניהו. אני מזכיר לך שהיחיד שביקש לפסול את מנסור אבס זה אני, ואתה צודק בביקורת שלך, שמנסור אבס לא פחות מאיבה יזבק. מנסור אבס תומך במחבלים. מנסור אבס, אני איתך, אני אומר לך, אני אומר לך עוד חד וחלק, אני לא מהצבועים, בין שנייה, זה חשוב לי, אני לא מהצבועים. כשאומרים לי מנסור אבס ואני, אתה יודע, לקראת דיוני הפסילה, אני היחיד שהגשתי בקשה לפסול אותם. עברתי על כל ההיסטוריה, הוא קורא להם לוחמי חופש, הוא קורא לרוצחים הנהלכים האלה, גיבורים, אז מנסור אבס... אז זה לא צבוע, קודם כל, בתכלס, נניח יש לנתניהו 61 ידיים, רק אם מנסור אבס מצטרף, והוא אומר, איתמר, תקשיב, זה או שאנחנו מקימים את הממשלה הזו, או שלפיד יקים אותה. מה אתה עושה? אני אדחם אותך בשתי בשורות שתיהן טובות לך. אחד, מנסור אבס כנראה לא עובר. הוא לא עובר, לפי כל הבדיקות הוא לא יהיה שם. אומר מי שהביא 19 אלף קולות לא, בפעם האחרונה. להפך, אז בתור מומחה הוא לא עובר. עכשיו, דבר אתה, שני... אגב, אתה טועה לדעתי. אני אומר לך שהוא לא עובר. עכשיו, דבר שני... יש לי בשורה עוד יותר טובה בשבילך, שאני מתכוון להיות ה-61 של נתניהו. ואתה יודע מה? פעם הראשונה הימין יהיה ימין. אני שומע אותך לא פעם, ובחלק מהביקורת שלך אתה צודק. הימין הכי... בשלטון 12 שנים, ו-40 שנות שלטון של הליכוד זה... לא רק אני... זה, כשהוא אומר שאף פעם לא היה לו רוב, הוא לא אומר אמת. אתכם הוא זרק. ב-2009. הוא יכול היה תמיד להקים ממשלות ימין, והעדיף את הצד השמאלי. ואני חושב שהפעם... אם יאיר לפיד יעמוד בדיבורו ולא יתחבר לנתניהו, תהיה קונסטלציה שאני אהיה אצבע 61, ואני מבטיח לך דבר אבל אחד. אבל לא ענית לי על שאלה. הרגע אם אני... לא, בסוף יש את האפשרות שלא, אבל הוא יסכים, הוא ייתן למנסור אבס להיות שר המיעוטים. אני לא אהיה בממשלה ולא בקואליציה שמנסור אבס הוא שר מיעוטים שם, או שר לא יודע מה. ואם... מישהו שאומר אוקיי. לרצוח את העם שלי, אוקיי. לרצוח תינוקות, לרצוח ילדים? אוקיי, אז לא מישהו שר. מישהו שתומך ברוצחי ילדים לא ותינוקות? אז לא שר, אבל חבר בקואליציה ומצביע. עזובנו, אתם בואו, בן, אנחנו... למה, אבל... הדיון. אבל... הנה, אני הייתי ברור. הייתי ברור. לא, לא היית. חיפשת את המילה ברורה, אמרתי לך. לא. אם מנסור אבס יהיה שר בממשלת נתניהו, אני לא, זה מה לא ששאלתי. שם. נקודה. אם הממשלה תקום בקולותיו. אני לא... מה שאמרו על הצד השני. אני אומר נתניהו לך... פסל ואמר שזה לא יעלה על הדעת שלפיד או גנץ או שמנץ יקימו ממשלה בתמיכת המשותפת מבחוץ. ואני יקירי, תמיכה לא, מבחוץ. לא תהיה כאן קואליציה בתמיכת מנסור אבס, משום שמנסור אבס... יפה. הוא מחבל, אני לא צבוע, אתה מכיר אותי, פי וליבי שווה. במועד ג' כשנתניהו בא ואמר לי, אנשי נתניהו, אמרו לי, בוא תיקח תהיה שגריר, בוא תיקח תהיה שר תופסח, זה על הקרח. אבל שגריר, הוא באמת התכוונו. שגריר בירדן הייתי שואל. באמת התכוונו. יכולתי לראות את אשתי עם סמלת נשף, מנשף לנשף, מקוקטייל לקוקטייל לרוץ. אמרתי, אני רוצה את התנאים הבאים, תפנה את חנאל אחמר, או... ירי בדרום, צריך להחזיר להם, לא על דיונות ריקות כמו שבנט שהיה שר ביטחון, וביבי כשהיה שר ביטחון, וליברמן, כולם, כשהיו שר ביטחון, כולם הפציצו דיונות ריקות. שינוי מערכת המשפט, רפורמה אמיתית, תעשה אחד מאלה, אני איתך. וזה לא קרה, אני אידיאולוג, אני בא לכאן לא כדי לעשות סיבוב, אתה יודע, אמרת שאתה רואיינים כאן הרבה אנשים, ההבדל ביני לבין רוב הפוליטיקאים, הם באים, ועושים קצת סיבוב, הם באים אליך, משאירים מבט, אומרים משהו, למחרת עושים משהו אחר. אני, נטו, זה מה שאני אומר. תגיד, זה לא מעליב שנתניהו ייחד אתכם,
תחת ההבטחה שאם תתאחדו יבנה באתרות? אני הייתי מת מאלבון, הרי זה מנהיג הימין. אני מקווה שאם אני ה-61, אנחנו נבנה בהרבה מאוד מקומות. אגב, התחילו לבנות באתרות? למה אתה צוחק? אני דובר הליכוד, תשאל את הליכוד, מה? יש לי ביקורת. אתה יודע, גם סמוטריץ' אמר עליך דברי, אפילו עכשיו, בן גביר לאמת אין הרבה משותף, משהו כזה. למה עכשיו? איך אתה עושה דמגוגיה? אומר את זה לפני שנה כשהיינו מתחרים. מה הקשר לעכשיו? שנה, נו באמת. הבוקר דיברתי איתו חצי שעה בחברות גדולה. מה אתה מכניס? הרי אפשר לחשוב שרבין ופרס לא השמיצו אחד את השני והיו אחד נגד השני. תשמע טוב. אתה יודע למה כל השמאלנים קופצים? רבין ופרס, מוטריץ' ובן גביר. איך הבאת את זה? אתה יודע למה כל השמאלנים קופצים? הם קופצים כי הם יודעים שהחיבור שלנו, החיבור בין סמוטריץ' לבני, בעזרת השם לא רק עוברים, אלא מביאים... אני לא בטוח בזה. כן, יש 5 מנדטים יציב בסקרים, אתה תדאג למרץ יותר ולגנץ. לא, נתניהו עוד לא יתחיל לשתות. אני חושב שהוא לא ירצה לשתות אותנו איתם מאוד פשוט. אתה לא יכול להגיד ממי אני שותה. כן, אבל הוא מבין דבר אחד. אתה מכיר את זה. אתה צודק, אבל המשוואה פשוטה. אם אנחנו לא בפנים, אין לו קואליציה. אין אפשרות כזאת. אנחנו, הרכב של ממשלת ימין, עובר ומתחיל בנו. תגיד, ומה אתה רוצה להיות עם מוקמת קואליציה? בלי מנסור עבאס, ימין על מלא, כמו שהוא אומר. הרבה דברים, אבל מה שיותר חשוב לי... אחי, מה אתה רוצה להיות? אני רוצה לעשות הרבה תפקידים, ואני חושב שיש לי את הכישורים, אתה יודע, אני עולם המשפט, הרבה מאוד שנים בניתי משרד עורכי דין ב10 אצבעות. אין נער גבעות שתוקף את הצבא שאתה לא מגן עליו, וברוב הפעמים גם מחלץ אותו. איזה דמגוגיה, דמגוגיה זולה. למה? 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 כי אני... בדוואב שבדומה הגנת? בוא, תן לי כל הזוועות האלה, תמיד זה בן גביר. תן לי שנייה, כשחיילים נעצרים, ושהיה חייל, לדוגמה קצין, בדבורה, שבדווי אמר לו, חל תצא, אני אדקור אותך, והוא הרביץ לבדווי, למי הם התקשרו? למי החיילים מתקשרים כשהם יורים, ופתאום מצח חוקרת אותם? מי רץ בשביל החיילים ממקום למקום בחינם? אין כסף. אז אל תסמוך אותי נגד החיילים, אתה יודע שזה בדיוק הפוך. מה אתה חושב על נערי הגבעות? שזו תופעה שגורה שתוקפים אגבניקים ותוקפים חיילים. זה לא תופעה שגורה, זה לא נכון. ואלה שתוקפים, חדשות לבקרים. אלה שתוקפים, מי שתוקף חייל, אוי ואבוי. אתה מגן עליהם. לא, לא נכון. מי שתוקף חייל, אוי ואבוי לו. אוי ואבוי לו. אבל בדומה, שזה משהו אחר לגמרי, לא תקפו שם שום חייל, אני טוען שהוציאו הודעה בעינויים, ולכן רצתי והתגייסתי. ואתה יודע מה? כל אבירי זכויות האזרח, אלה שמדברים על זכויות אזרח, על זכויות בחקירה, הם צריכים לתמוך בי, להגיד, בואי נא, הוא עושה עבודת קודש. אבל הם לא עשו. ואגב, הבחור שהצגתי, יצא זכאי. השופטת קיבלה את הטענות שלי שעינו אותו. תשמע. ערב האיחוד שלכם, כל מי שדיבר עם בצלאל סמוטריץ', כולל עבדך הנאמן, שמע, אני לא עונה לנתניהו, נתניהו חיפש אותו בטירוף להגיד לו, קח את בן גביר, אני לא סופר את נתניהו, הוא לא ידביק לי כהניזם, זה לא יקום ולא יהיה. מה בסוף עשה את החיבור? עזוב רגע, אתרות, אני לא מאמין שזה רציני. אני חושב שהסקרים הפנימיים ששנינו ראינו. שאתם הבנתם, אם לא תהיו תלויים זה בזה, תהיו תלויים זה ליד זה? מדויק. מצד שני, הוא יכול היה ללכת עם בנט. יש לבצלאל בעיה אידיאולוגית אמיתית עם בנט. הוא מפחד, וזה לא, אתה יודע, זה לא משולל כל יסוד, שבנט ילך וירכיב גוש של יאיר לפיד, ושל גדעון סער, ושל גנץ, ושל מפלגת העבודה ומרץ, ויחד הם יפילו את הימין מהשלטון. התיישרת כבר עם גילת בנט? ראיתי שגם שם היה סכסוך. האמת היא שכן. היא אמרה איזה פעם שאתם מפלגה של טרוריסטים ועבריינים, היא חשבה שפרצתם לה הביתה, מה היה שם? והתנצלה, ותבעתי אותה דיבה, וזה מאחורינו, התנצלה שתבין משהו אחד. וגם היא אמורה הייתה להעביר משהו לחיילי צהל דרכך. נכון, והעבירה. ופינקנו את חיילי צהל. טוב, יש שם הסטארט, האקזיטים של בנט מאפשרים לו, כן. יש כסף, אבל אני... זה לא שגזלת לחם מילדיה. חלילה וחס, אבל אני כן רוצה להגיד לך משהו על בנט. תראה, אני באמת חושב שהוא אדם ראוי. הוא אדם שעשה הרבה דברים. אני יודע את הכישורים שלו. הפחד שלי איתו זה שהוא בסופו של דבר יעביר את הקולות של מצביע ימין, וישים אותם עמוק עמוק אצל יאיר לפיד. אבל תקשיב, אתה קצת... תשמע, קודם כל אני באמת מעריך את העובדה שאתה בדרך כלל את הפיך ולבך שווים. אבל להגיד על זה ממשלת שמאל, הרי אם תקום ממשלה שאינה נתניהו, אני מעריך שלפחות ברוטציה אחת מתוכה תהיה או סער, שאתה יודע שהוא יותר ימני מנתניהו,
או בנט, שאתה יודע שיותר בימני מנתניהו, כששותף בכיר שלהם ולדעתי האיש החזק בקואליציה היא ליברמן, שאתה יודע שהוא יותר ימני מנתניהו, ולפיד שהוא לא כזה שמאלן, בסוף מה יהיה שם? שלושה ח"כים של מרץ. ועם הממשלה הזאת הם יעשו רפורמה בעולם המשפט? ועם הממשלה הזאת הם יגינו על חיילי צה"ל? ועם הממשלה הזאת ברור שהם יגינו על חיילי צה"ל. בטח, כמו שליברמן ובנט הגיענו כל... ברשימה שלכם, בחמשת המקומות הראשונים, ספרתי שלוש שנות שירות בצה"ל מצטבר. לא, כבר דיברנו על זה שאם היו מגייסים אותי, הייתי יכול להגיע. מה לעשות? יש שם שתי נשים שלא שרתו, יש שם אותך שלא שרתת, יש שם את סמוטריץ' ששרת 10 חודשים, ושמחה רוטמן שהיה משק דק. זו קצת דמגוגיה, אתה אומר לי, יש שם כל דבר שהוא נגדך זה דמגוגיה. יש שם שתיים שלא שרתו, נכון, נשים דתיות הולכות הרבה מאוד, הרשימות האלה מלאות בגנרלים, בגנצים, באלעזר שטרנים, באורנה ברביביים, באנשים ששרתו עשרות שנים, אפילו יאיר גולן. ואתה יודע שכשיאיר גולן, אתה עכשיו תגיד אמת, כשיאיר גולן היה אלוף פיקוד מרכז, הוא היה אחד האלופים הכי חותרים למגע שיש. בוא אני אשפר לך משהו על הגנרלים האלה. הייתי בין 18-19 בתקופת הסכמי אוסלו, והלכתי בכבישים, חסמתי כבישים, הייתי נער שבאמת לקחתי ללב כל דבר, ואמרתי, אל תיתנו להם רובים, וזה אסון. ואמרו לי, אדוני, מי אתה? כמו שאתה אומר לי הרגע, יש גנרלים. והסוף היה 2,000 נרצחים. אחרי זה בגוש קטיף, אותו דבר. צעקתי, הפגנתי, הלכתי לגוש קטיף, הוציאו אותי משם בצו מנהלי. אמרתי, אל תיתנו, אל תעשו את זה. אמרו לי, איתמר, יש גנרלים. הגנרלים האלה הגנרלים האלה, כבודם במקומה מונח. אנחנו לא מדברים על זה עכשיו. לא, שנייה. אנחנו לא בוויכוח אידיאולוגי. אתה אמרת, מי יגן על חיילי צה"ל? כן, מי? אלה ששירתו יגנו על חיילי צה"ל. כן, ליברמן היה שר ביטחון. ליברמן היה שר ביטחון, הוא נתן, הוא פעל לחסינות של חיילי צה"ל. בנט היה שר ביטחון. ליברמן, אתה יודע למה ליברמן פרש? הוא הפציץ, עשה סיכול ממוקד בטרור, הוא הפציץ גם דיונות ריקות. אתה יודע למה ליברמן פרש? ליברמן פרש, כי נתניהו לא הסכים שהוא יעשה פעולה בעזה. טוב, זה אמירה של ליברמן. לא, זה עובדה, אני לא הייתי שם. אני לא הייתי בחדר. תראה, אני אגיד לך משהו שאמרת אחרי איזה פיגוע, לדעתי ב-2019, אמרת, התגובה הנדרשת היא לא לבנות עוד כמה מרפסות, אלא להחזיר את הסיכולים הממוקדים, לגרש משפחות המחבלים תומכיהם, ולחוקק עונש מוות למחבלים. כל מילה. ומה קורה עכשיו? זה אדם מאוד חכם אמר את זה. נכון. כל מילה. אגב, אתה יודע, אלה לא אמירות שהופכות אותך ללא לגיטימי, אלה אמירות מאוד לגיטימיות של איש ימין. מה לא בסדר בהם? לא, השאלה שלי... רק עם לא נורמלי. רגע, שנייה, משפט. לא, אבל השאלה שלי היא שמה שאתה עושה עכשיו זה הסכם עודפים, עם מי שמספק לצמרת חמאס בעזה חיסונים. רגע, בואו נעשה סדר בדברים. לא ככה? אני אלך על השאלה, אבל קודם כל חשוב לי. כל מה שאמרתי כאן, רק עם לא נורמלי, לא עושה. אתה טוען שאנחנו לא נורמליים. בוודאי שכן. תצייצו איתמר בן גביר נקודותיים למקורביו, אנחנו לא נורמליים. נכון, ואני אגיד גם למה. לא יכול להיות שמחבל, כן, שרצח תינוקת, יושב היום עכשיו בכלא, מקבל אוכל. זה לא סתם אוכל אגב, זה בקלאוות ותופינים כיד המלך. עושה תואר, עושה מצוין, עושה תואר על חשבוני ועל חשבונך. על חשבוני ועל חשבונך, ובסופו של יום... יש לך שלושה ניחושים לנחש מי הראשון שכתב על זה פיצ'ר ענק תחת הכותרת הראשית בעיתון מעריב, קייטנת הכלא של חמאס. זה בדיוק בשביל זה באתי, שכנע אותך ללכת עם זה עד הסוף, ולהצביע לי תת. אבל זה לא... בשביל זה בדיוק הגעתי לכאן. הוא אומר לי, אתה אם אתה אגון, עזוב, זה לא עניין של שמאל וימין. אם אתה אגון, אתה צריך להצביע לנו. עכשיו אני אגיד לך משהו על נתניהו. כי אתה הרבה פעמים במהלך הרונה, אז אומר לי, נתניהו עשה ככה. זה בדיוק למה אני הולך לשם. בן, אני בניתי משרד עורכי דין ב10 אצבעות. אני מרוויח היום, אפשר להודות על זה, יותר מחבר כנסת, ואם אני ממשיך כך, הרבה יותר מחבר כנסת. אני הולך לשם כדי לשנות. יש לך 6 ילדים לאחי, זה לא פשוט. זה לא פשוט. אני הולך לשם כדי לשנות. אני הולך לשם כדי שנתניהו, אני אשמור עליו בימין. איזה תנאים יש לכם לכניסה לממשלה, אם בכלל? אני אתן לך כמה דוגמאות. אני רוצה להקים מחלקה לפשיעה לאומנית בנגב. אני חושב שכמו שעשו עם נערי הגבעות, שרססו טושים והקימו מחלק של מיליוני שקלים של חוקרים, שהורידו את זה לנגב. אני רוצה חוק חסינות לחיילי צה"ל. אני רוצה... מה זה חוק חסינות לחיילי צה"ל? לא יכול להיות שחייל שיורה על זורקי אבנים, ימצא את עצמו בוקר, ערב, הצהריים, במצח. אין דבר כזה יותר. אני רוצה החמרה בנועלי פתיחה ואם באש. ואם חייל יורה סתם בבן אדם שלא עשה כלום? חמור מאוד. זה לא, החוק אז... לא יגן עליו. אז בסדר, גם עכשיו, לא... אם זה יש כוח לא. מבצעי, הוא לא... לא, לא, עכשיו זה לא מה נכון. מה עוד? מה עכשיו, עוד? עכשיו, אני רוצה רפורמה בעולם מחלקה המשפט. מחלקה לפשיעה לאומנית בנגב, נכון. חוק חסינות חיילי צהל, כן. רפורמה בעולם המשפט. הקלב של פתיחה באש, נועלי פתיחה באש בנגב, נכנסים לשטחי צהל, גונבים, בכל מקום. מי שנכנס לבסיס צהל וגונב תחמושת, זה סכנת חיים. האם אחד התנאים הוא פינוי חאן אל-אחמר? בוודאי.
עכשיו התחילו בהג? אוי, הג, הג. האם אתה מתנדב להסגיר את עצמך להג בשמנו? אני אשמח. לייצג אותנו. לא, אתה יודע מה התשובה להג? מה? התשובה להג צריכה להיות שמי מחר... לא, לא. היה מישהו כתב את זה. האמריקאים רוצים לעשות את זה. זה הנועל האמריקאי, שאם הג נגדם צריך להפציץ. אני יותר מתון, אני לא בעד להפציץ. אני פשוט בעד שאנחנו נכריז כמבוקשים את כל בחירי הרשות הפלסטינית. הם יתלוננו עלינו בהג. אני רוצה להספיק בארבע דקות. כל בחיר שלהם, נעצור. אתה בעד חנינה ליגאל עמיר? לא, אבל אני כן אומר שאני לא מקבל את זה. שמרואן ברגותי בתנאי דלקס, ועוד כל רוצחי היהודים... מה אתה אומר? בן אדם עשה ילד בכלא, מה זה יש יותר דלקס? ומרואן ברגותי לא רק עשה ילד, עשה הרבה יותר מזה. מה פתאום? אני יודע, מה, אני טיפלתי באסירים ביטחוניים יהודים. אני יודע מה התנאים של הערבים. לא, ברגותי לדעתי כבר היה מעבר לגיל. אני יודע מה התנאים של הערבים, לא, הוא לא עשה ילד. אבל הוא מקבל תורטיות, והוא מקבל אגוזי, ומקבל בקלאות, ומקבל טלוויזיה. אותם תנאים. מי שרצח, רוצח, זה רוצח, אותם תנאים. שוויון. שוויון על פי החוק. זאת אומרת לקצוב את עונשו גם. לא, אני אמרתי שוויון על פי החוק. לא הבנתי כל כך. תקשיב רגע, אתה מייצג, אתה ביתרי, נכון? ביתר ירושלים. כן. לפני שחזרתי בתשובה, מה חשבת? אני הקמיע שלהם, בבלומפילד, בעונת האליפות, אז התחלתי לאהוד אותם. זה היה 87 עם אורי ואלי, שהבאנו אליפות ראשונה. ב-86, כשהפועל מנעה את האליפות ההיסטורית הראשונה באימקה ב-3-1, אני הייתי במשחק. אני לא הייתי ב-86. ולא מהצד שלכם. נולדתי ב-76. שני גולים של משה סינה, יש חגג 60 לפני כמה ימים, ואחד של שבתאי לוי. תגיד. שיהיה במזל טוב. מה חשבת על העסקה שבינתיים מתבררת כפרסה עם השייח חליפה? שאנחנו צריכים לחשוב טוב טוב טוב, לחלק את הסמלים, שלנו לישויות זרות, לא בגלל שהוא ערבי, יש לי בעיה גם אם ביתר היו קונים אותה שוודים או סינים, יש לי בעיה, ביתר זה סמל. אבל כדורגל זה כבר מזמן עולם מסחרי, אתה רוצה להיות טוב, אתה צריך כסף. כדורגל זה מזמן סמל, ויש מספיק אנשי עסקים בארץ שרוצים לקנות. אני אגב בעד שוק חופשי, להוריד את כל החסמים, כל הרגולציות שיש, ולעשות הרבה דברים טובים. מה בסוף אמרת על חנה לחמר? לפנות. אני פשוט, ומיד. יש לי את ארי אלדד כל יום, חופר לי, מנקר לי, ומיד, אבל זה יהיה תנאי? תראה, מה זה תנאי? אנחנו נבוא עם כמה עשרות דברים. אני עשרות? מקו... כן, בוודאי, איזו שאלה, צריך לעשות הרבה תיקונים. אבל לא אמרת כאן. לי איזה תפקיד אתה רוצה, כי בזמנו דובר, אתה אמרת ועדת חוקה. למה זה מצחיק? לא, אני אגיד לך למה זה מצחיק. רגע, הוא אמר שלא תהיה שר, לא תהיה שר? אני מכבד את ראש הממשלה נתניהו, ואני בטוח שאם אני אהיה 61, אנחנו נשב ונדבר. איפה העלמתם את אבי מעוז? זה לא המפלגה שלך, זה נועם, אבל מחפשים אותו. משטרת ישראל מבקשת את עזרת הציבור. אתה מבין מה אתם מפחידים מבן אדם שהקים מגדל עוז? אז שחרר את נתן שרנסקי מהכלא. היה מנכ"ל משרד הפנים, היה מנכ"ל משרד השיכון. רק שיבוא להתראיין. אבי מעוז, אבי מעוז. אבל איפה הוא? יש לי סוד בשבילך. אני לא רואה תמיד עין בעין עם אבי מעוז. כן? אני, עמדותיי ידועות בהרבה מאוד תחומים. אז אני חושב, כן? מצד הגאווה לא טוב. יש לי בעיה מצד הגאווה, ועד עדיין, אם הבן שלי היה הומו, הייתי מחבק אותו ומנשק אותו, כי זה הבן שלי. עדיין אנשי הלהט"ב הם אחים שלי. נכון, יש לי מחלוקות איתם. זה לא עניין של מחלוקות, זה להט"ב זה לא אידיאולוגיה, זה נטייה, אתה נולד איתה. בסדר, אבל אני אומר דבר פשוט. אני חושב שהפכנו את המצב לקיצוני מהצד השני. להוריד בגני ילדים אמא של שבת ואבא של שבת. אין דבר כזה כבר. תגיד, השתגענו? אתה בעד טיפולי המרה? מה זה טיפולי המרה? לקפות על מישהו משהו? בשום פנים ואופן לא. קלפו עליי, ניסו לקפות על האידיאולוגיה. לא הצליחו. זאת אומרת, אין שום סיכוי שטיפולי המרה לאיתמר בן גביר יצליחו. כי אני ניסיתי עכשיו 28 דקות. בניתי על זה. לדעתי, לדעתי, אני עכשיו, לסיום, יש לנו 30 שניות, אתה לא בדיוק אותו בן 19 עם הסמל של רבין. לדעתי. אתה התבייתת. לא שהפכת עכשיו ל-my cup of tea, אבל התבייתת קצת. אז בכל זאת, אני משכנע אותך להצביע לי. עד כאן, כמו שאומרים. וגם עד כאן, בחירות אישיות עם עורך הדין איתמר בן גביר, רחם עלי בנימין וברכה על שידור יציק אהרון. עורכת הדיגיטל אופיר גלייכמן, עורך הפרויקט יניב מורזובסקי, בצוות וואלה, המפיקה חגית ברק, הצלם ניבה אהרונסון והמפרת בררד. את התוכנית המלאה הזו עם האיש והאגדה, כל שעה עגולה, תראו שוב בוואלה, היא נמצאת אצלנו בדיגיטל. מחר אני שוב, תמסור משהו לחבר הכנסת אחמד טיבי פה מחר. שהוא מחבל ואני אעבוד על זה שהוא יצא מהכנסת. אז תהיו איתנו מחר 11:30 ותודה רבה ויום טוב. אתה חופשי לעבודות. לא הקראתי לך פה, תראה כמה פסקי דין, פסקי הדין שלך. 46 זיכויים, אתה מבין מה זה? אבל שבע הרשעות. שבע הרשעות. נו, שבע הרשעות. על מה? על קרוזים וגרפיטי. בחירות אישיות, האזנה וצפייה חוזרת בכל שעה, בדיגיטל של 103 FM ובוואלה.